שלום לכולם, אני רוצה נורא לדבר על ההשמצות הנוראיות שהיו לאחרונה כלפי הסרטון שלי באינטרנט. זאת התגובה הרשמית שלי, אני יוצאת בתגובה רשמית כלפי ההשמצות האלה שנראו לאחרונה. באמת, מה חשבתם לעצמכם? לקחת את הסרטון שאני עשיתי והשקעתי בו את מיטב כספי ולשים עליו שיר מעצבן של הזמרת המעצבנת הזאת? כאילו, זה ממש לא לעניין. וחוץ מזה, מי זה כל הבנות ההזויות האלה שרוצות להיות נערות ים המלח לשיבת פי לעולם הטבע? אתם ממש לא יכולות. כי אם יש מישהי שצריכה להיות נערת ים המלח לשיבת פי לעולם הטבע, זאת אני, מורן שבת. בגלל שאני באמת הכי ראויה, הכי אמיתית והכי אירופאית, שזה הכי חשוב. וחוץ מזה, כאילו עכשיו הדיחו את מירית מהישרדות. מה אתם חושבים לעצמכם? אתם כאילו מבינים מה קורה לכל הקנאים? אין, לכל הקנאים יש סוף ידוע מראש. כולם יודעים מה הסוף של הקנאים. והכי חשוב, לפעמים אתה מסתכל לחיים בעיניים, והחיים בוחרים לא להסתכל לך בחזרה, להסתכל למקום אחר.